נסענו בלילה מאלון מורה לחווארה, לצומת תפוח. הייתה שם התקהלות של ערבים ליד הכיכר לכיוון צומת תפוח, והתחילו לזרוק עלינו אבנים. יש פה פגיעה ממש בנס בין שתי החלונות. נס, הילדים היו באוטו בין שתי החלונות. הייתה אבן אחת, אבן שנייה פגעה פה, שלישית פה, רביעית פה, האי זה החמישית, השישית פגעה בדיוק בתפר שבין הדלת לבין החלון, וככה נכנסה אבן ונשבר החלון עם כל הרסיסים, פגע לי בראש עם פגיעה יחסית קלה מאוד, רסיסים קצת לעין, וניקינו פה את האבנים, אבל ברוך פודו מציל, יצאנו מזה בשלום. זרקו עלינו שישה אבנים וכולם פגעו במסגרת מסביב, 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 מסביב. נס גדול, באמת. שמירה. מסביב. חונה מלאך השם סביב לירה ויחלצם. שש אבנים במרחק של כמה הם היו? כלום. אני יודעת, מנחם תמיד אומר לי, הרי הוא